מה קורה חברים? מערכת בלוקצ'אט מציעה פה מגוון תכנים. יש לנו פה פורום, אינדקסים, דסקל, חברים, תוכניות, יצירת קשר, שירותים ועודות. אנחנו נתמקד היום בדסקל. דסקל נמצא בתוך מערכת בלוקצ'אט. אתם צריכים קודם כל להירשם ולהתחבר. ברגע שהתחברתם, לא משנה, לאחד מארבעת התפריטים האלה, אתם יכולים להירשם מכל מקום, וגם מפה אתם יכולים להירשם. אחרי שנרשמתם, אתם נכנסים למערכת דסקל, ופה אתם תוכלו לשתף כל מה שתרצו, ולא רק לשתף, אלא גם לעשות עריכה מקצועית ביותר, לא כמו בפייסבוק ואינסטגרם וטיק טוק, משהו שלא נראה עד היום. אז זה ממש, אנחנו מפתחים את זה לאט לאט, תיכנסו ואתם תהנו מזה. דבר שני, פה יש לנו את הקבוצות בצד שמאל, אתם רואים 3 קבוצות ויצירת קבוצה. ברגע שיש לנו פה יצירת קבוצה, אנחנו יכולים ללחוץ על יצירת קבוצה, וליצור קבוצה משלכם. אתם תיצרו קבוצה משלכם ותקבלו אליכם חברים ושותפים. אתם רואים פה, זה הפוסטים שלי, זה הקטגוריות שלי, סליחה. ובהמשך יהיה פה עוד קטגוריות נוספות. אתם גם תוכלו ליצור קבוצות וקטגוריות. ומה שעליכם פה לעשות זה, פה במערכת אתם יכולים לשתף מה שאתם תרצו. בואו תראו. ברגע שאני לוחץ פה על לשתף, הוא פותח לי פה 3 קטגוריות, מה שמופיע לי פה. אני בוחר את אחד מהקטגוריות הרצויות. למשל, אם אני רוצה ליצור פוסט בקטגוריית פוסט, אז אני לוחץ על הפוסטים, ופה אני רושם איזשהו משהו. עכשיו, לא רק שאני רושם פה איזשהו משהו, יש לי פה, אתם רואים פה, מלא וריאציות שאפשר להתנהג איתם ולתפעל אותם. ופה, אם אני לוחץ על עוד, תראו מה נפתח לי פה חברים. נפתח לי פה, קודם כל, אתם רואים מחיצה, קוד HTML, יש לי פה כפתור. אם אני לוחץ על הכפתור, אתם רואים, אני יכול לגרום ללקוחות, שאני יוצר כפתור, אני יכול לגרום להם נראות לעין יותר טובה. פה יש לי גם, אתם רואים קוד HTML, אני יכול להטמיע פה קודים ישירות מהאתר שלי. מה שעשינו כרגע, אני יכול לשתף, בואו תראו פוסטים. סליחה רגע, בואו נצא מזה. בואו נצא מזה חזרה. נעשה שנייה רענן, פה משהו התפקשש. אני יכול להקטין את זה ופשוט הייתי רואה את זה. אני לוחץ פה על search ופוסטים, וכרגע אני מעלה איזשהו פוסט. אני רוצה לרשום פוסט על המלחמה נגיד. חרבות ברזל. נמשכת, הרוגים רבים, השתלטות על אוגדת עזה, על אוגדת עזה, וכנראה שהמלחמה תימשך זמן מה. עכשיו בואו נראה, אני מחכה את הקוד הזה, כנראה זמן מה, נקודה. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה גם להעלות איזושהי תמונה שקשורה למלחמה חרבות ברזל. עכשיו פה אני רושם חרבות ברזל, תמונות, ואני אקח את התמונה הזאת למשל, ואני ניקח שם המבצע חרבות ברזל, זה נגיד ניקח את זה, ושמירת תמונה בשם
שולחן עבודה, ואנחנו נעלה פה את התמונה. עכשיו, חרבות ברזל, אתם רואים שהתמונה עולה. עכשיו אני רוצה להקטין את התמונה, כמובן שהיא לא תראה ככה גדולה ולא יפה לעין. עכשיו אני אקטין אותה טיפה, אתם רואים ככה. ואני יכול לקחת אותה גם לצד ימין או שמאל, איפה שאני רוצה, אתם רואים, ולגרום ללקוח שזה ייראה יפה. עכשיו מה שאני יכול לעשות זה להגדיל את הכתב פה, להגדיל, לשחק עם הסגנונות, עם הצבעים. בפייסבוק, באינסטגרם אין את זה חברים, יש לנו פה גם פסקאות, אנחנו יכולים גם לקשר את כל הטקסט הזה לאיזשהו קישור שאנחנו רוצים, וגם פה אני יכול, בואו תראו, להגדיל את זה. אני רוצה להגיד שזה כותרת 2, אתם רואים, או שזה כותרת 1, 3, אתם רואים, או כותרת 4 אפילו, ככה, נעשה את כותרת 4 ונעשה את זה על B. עכשיו תראו איזה יופי, אם אני מפרסם, ופרסמנו את הפוסט הראשון שלנו. פרטים נוספים, חרבות ברזל, אתם רואים? עכשיו אם אני רוצה שזה ייראה יפה מאוד, ולא ככה, אז אני עושה ארוך, ואת כל הכתב הזה, עכשיו אני רוצה להעלות פה את התמונה. ולהראות לכם שלא יהיה רשום להמשך. עכשיו פה מה זה ככה ופרסם. חרבות ברזל, מלחמה נמשכת. רואים? העליתי פוסט, והנה הפוסט מופיע פה. אתם יכולים להעלות את התמונה בגדול, אתם יכולים לפרסם את הפוסטים שלכם חברים, לשתף והצמד פוסט. אני יכול להצמיד את הפוסט לפול הראשון, אני מצמיד פוסט, הפוסט הזה תמיד יהיה ראשון, אבל אני רוצה 10 מתחילת הפיד וזהו. חברים, עד לפה הסברתי לכם בקטנה על המערכת דסקל. בשיעור הבא אני ארחיב יותר על המערכת הזאת. זה מערכת שבאמת היא בנויה ועבדנו עליה הרבה, והיא חדשה מאוד המערכת. אז תתחילו להיכנס, לשתף, ליצור קבוצות, לעשות מה שרק תחשבו, רק מה שאתם חושבים שאתם יכולים לשתף ולפרסם את המוצר שלכם, את העסק שלכם ואת מה שרק תרצו. והכל חברים זה בחינם, אז כדאי לכם. תודה רבה.